אני יוצא מביקור אצל נחמה רעייתי, ואני מוכרח לומר שאני מעודד, מעודד הרבה יותר. בנחמה שלנו הותרה בעיית לב שטופלה, ואני מאוד מאוד מקווה שכשתתעורר תוכל לשוב לתהליך ההחלמה שהתחילה בו מיד אחרי ההשתלה. עברתי שעות ארוכות של טיסה ארצה משליחותי המדינית לקנדה, בדאגה, דאגה עמוקה, אבל אני יודע שנחמה שלי כנחמה שלנו, אישה חזקה מאוד, היא האימא והסבתא הכי טובה בעולם, והיא גם שליחת ציבור, שליחת ציבור בחמש השנים האחרונות בתחומים רבים בחברה הישראלית. מה הייתי עושה בלעדיה? על העשייה הזו היא זוכה לאהבה ולתמיכה גדולה ומופלאה ביותר, שרק ניתן לחלום עליה ולייחל לה. אני מבקש לומר תודה על התמיכה הזו. היא חוצה שבטים, היא מגיעה לכל גיל, מכל קשת הדעות, היא מוכיחה לנו שוב ושוב את עוצמתו של העם שלנו, העם של נחמה. הילדים ואני חשים בתמיכה הזו באופן בלתי פוסק מרגע האשפוז, והתמיכה הזו מרגשת אותנו ומחזקת אותנו ואת נחמה שוב ושוב. אנו חסרי מילים חסרי מילים מול העשייה הרפואית שעוטפת את נחמה בשבועות האחרונים. הצוות היקר של בית החולים ביינינסון הוא מופת, מופת של רפואה ציבורית, רפואה ציבורית ראשונה במעלה, ואנחנו אסירי תודה גם להם. הדרך להחלמה היא עוד ארוכה ארוכה, אנחנו יודעים, אבל נחמה תחזור לצעוד בה, ואנחנו מרגישים מרגישים את התמיכה המרגשת של כולכם, שכולכם איתנו בכל רגע. תודה, תודה רבה לכם יקיריי.